ילדים זה שמחה. לפעמים ילדים זה אתגר, אבל יש מקום שבו ילדים הם אנשים קטנים בסכנת חיים. הכביש. הבעיה היא שתאונות דרכים הן הסיבה המרכזית לפגיעה קטלנית בילדים בישראל. וזה לא מקרי. ילדים מתקשים להעריך בצורה נכונה את המרחק בינם לבין עצם שנמצא בתנועה. כיוון שהם קטנים, קשה להם לראות ולהיראות. כדי לשמור על חייהם, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים אוספת נתונים מהארץ ומהעולם ומבצעת מחקרים, מקדמת שיפור תשתיות במוקדי סיכון, מקיימת פעולות הסברה, משקיעה בחינוך ומשתלבת בפרויקטים קהילתיים. כך בונים פתרון מערכתי. ועדיין, לכל אחד ולכל אחת מאיתנו יש תפקיד חשוב ביותר, להקפיד על כללי הבטיחות בדרכים בסביבת הולכי הרגל הקטנים. חושבים חיים